Dave Taranzaia, Klezmer ממולדובה, שאגר לארצות הברית, וזאת הייתה תקופה של שנות 20, 1920, שהיו תזמורות ג'אז גדולות, ואז הוא עשה תזמורת קלזמרים גדולה, תזמורת של, של איזה 10 נגנים. אמריקאי. כן, אמריקאי, כן. והוא כנראה היה גם איש שיווק טוב, והוא מאוד הצליח. אבל הוא גם היה מלחין. זאת אומרת, הוא היה, היה לו גם חומר מקורי. שעכשיו פתאום מוציאים את כל התקליטורים, הווינילים הישנים, כן. דרך אגב, הפטיפון עוד פעם נכנס לאופנה, כן. הבן שלי בן 17, פתאום הוא רצה פטיפון וקנה אוסף של... והם כל כך מתלהבים ולהפוך את התקליטורים וזה ממש נחמד. ואני זרקתי. כן. היה לי, אני זוכר שהייתי צעיר, היה לי את כל צ'ייקובסקי, את הכל, הכל. ככה היה תקליטור. טוב, יאללה, בוא נגיד. Thank you.
כן, תודה רבה. יש איזה הרכב מהולנד, שנקרא אמסטרדם קלזמר בן, אולי מישהו שמע, אז הם מצאו ניגון ביידיש שנקרא דינוי חופה. כן. אז זהו, אנחנו למדנו אותו ואנחנו נציג לכם אותו, אף פעם לא שמעתם את זה. טוב, ננסה אם נצליח. מצאנו גם